שלום לכולם, באשר אתם. תזכרו שאנחנו המתגלגלים חוזים את צורת החיים הנכונה לעתיד לכולם. אז יש לנו פה שליחות חשובה, אל ייאוש, ותשארו בטוב. יש משחק כזה שכולם מחזיקים ידיים, שלבים ידיים, ובן אדם אחד צריך לנסות להיכנס למעגל, כאילו לנסות להפריד את הכתפיים של האנשים. וממש הרגשתי שזה המאבק שלי, פשוט שכולם יותר חזקים ממני, אני לא מצליחה להיכנס למעגל בכלל. בעצם ההחזקת ידיים שלהם זה הסגנון חיים שלהם. עצם זה שאתה מגיע למצב שאתה עובד מסביב לשעון, כבר שכחת מה חשוב בחיים, אתה כבר לא רואה את הילדים שיצרת, אתה כבר לא רואה את הבן זוג שלך, אתה כאילו בנית משהו, השארת הכל מאחור, ועכשיו האלוהים זה הכסף שלך. לא הצלחתי לנהל חיים עם שקט נפשי, לא הצלחתי להגיע למצב שאני יודעת שמחר יהיה לי מאיפה לשלם שכר דירה, וכל מה שרציתי היה להפסיק להיכשל כבר במשהו לאיזו תקופה, והדרך שלי לעשות את זה הייתה פשוט לא לשאוף. ברגע שאתה לא רוצה כלום, אתה לא נכשל גם בשום דבר. חזר אליי מישהו ששלחתי לשם קורות חיים. קודם כל, כאילו שנאתי את השיחה, הוא לא אמר לי מי הוא או מאיפה הוא בא, הוא כאילו חושב שאני יושבת בבית ושולחת קורות חיים למשרה אחת, ויודעת בדיוק למה, כאילו מי התקשר אליי, ויודעת בדיוק מה זה של העבודה, וכאילו לא יודעת. והוא כאילו מופתע שלא, מה? אתה מהזה של החול? אז הוא כזה, רגע, את מתכננת לנסוע לחול? רגע, לא, תגידי לי, את מתכננת לנסוע לחול? לא, אני לא מתכננת לנסוע לחול, אני רק כאילו... עוד פעם, אם לא ילך בארץ, בקיצור, התחלתי... איזה סתומה יצאתי. תראה, זה התחילה לספר, אבל אני לא יודעת מאיפה הוא, אז אני ממלאה את האוויר במילים. תראה, החלום שלי להיות במאית שלי כמו כולנו. מה כמו... מי אתה? הוא גם אמר לי, אני לא אוהב אנשים שרוצים להתקדם. לא, כי כל החיים שלי בא לי להיות מזכירה. שאל אותי, לא, מה הציפיות שלך של השכר? וואי, זו שאלה שמפחידה אותי, רצח, כי אני לא מבינה כלום בכסף. כלום, שזה גם נהדר, לעובדה שזה משרה ניהולית מלאה בכסף, אבל כלום אני לא מבינה. עכשיו בדקתי אופציות לנסוע לעבוד בקנדה.
כאילו מה לי ולקנדה בכלל. לפני הרבה שנים היה שנקרא סחר חליפין. אך אז לחקלאי היה יותר מה להציע מאשר לסנדלר. קונספט של כסף בעצם אפשר לנו להתעסק במה שאנחנו אוהבים ובתמורה לזה לקנות כל דבר אחר. זאת אומרת, אני לא חייבת להבין בחקלאות בשביל להתקיים באופן בסיסי. אך קונספט של כסף השאיר אותנו בעיקר לחוצים סביב בעיות היומיום, ובטח לא השאיר לנו יותר מדי זמן להתמקצע במה שאנחנו אוהבים ורוצים לעשות. כסף מבדיל בין אנשים, מי ראוי לחיות ומי לא, והזמן של מי שווה יותר. כסף מוגש לפעמים בכמות גדולה יותר, כשמדובר בעבודה מסוכנת או עבודה שלא מתגמלת בשום אופן אחר. אני מאמינה שקונספט הכסף נועד להרים את התכונות האנושיות הלא נכונות. לולא קונספט הכסף, אנשים היו נשפטים על פי איכות העבודה שלהם, הרצון שלהם לעזור, לתרום ולעשות. ההרגשה שהקבלה שלנו מותנית בדבר, בין אם בינינו לבין עצמנו ובין אם בינינו לבין החברה, מותירה אותנו חסרי כל ובחרדה קיומית מהיום שבו הכסף ייגמר. ואז אותה חברה שקיבלה אותנו עד היום, פתאום תראה בנו כעול, כנטל, כלא ראויים לחיות. כשאני עוזרת למישהו במשהו ללא תמורה, אני מקבלת ממנו יחס אנוש, ביטחון ויצירת קשר עם הסביבה. מה שלימים יקנה לי ביטחון בעצמי ובסביבה שאליה אני משתייכת. ואם תרצו ללכת יותר רחוק, זה מאיר בתוכי את היצר הכי הישרדותי שלי, שזה השתייכות אמיתית לשבט. אני יויו. הראשון, הפורד הראשון זה אני, הפורד השני זה יויו והפורד השני זה בכם. גם אתם מוזמנים, תמיד. לא אליי, אני לא אצטרף. עכשיו הצטרף מישהו חדש, איזה זוג. שמה, במסעית. הייתי איתם חודש עכשיו. איפה? בכל הארץ. מה זאת אומרת? היינו בירושלים, אז היינו בנטרון. זה יונתן. יונתן שעושה פוזות של סטילס למצלמת וידאו. בוא'נה, אני פותחת את החלון, רואה אותך. עוד יומיים נראה לי מעיפים את כולנו מפה. אתה חושב? אנחנו מספיק נציק לאנשים בעין. ואז תבוא עיריית רמת גן, לבקש אישור מהמשטרה, תשים שלט בכניסה, עם כניסה מעל 4 טון. דרך אגב, הם לא יכולים להגיד מתחת ל4 טון, כי יש פה, כאילו החנייה הזאת נועדה לאוטובוסים. יש חנייה ביפו על הים, רשום שם אין חנייה מעל 4 טון, למעט רכבי הסעות. אל תדאגי להם, הם מוצאים את החרטה שלהם. הבנתי אותך. האוטובוסים יחשביכו להיכנס, ואנחנו נקבל כנסות. אמרתי לך על הרעיון? איזה רעיון? שכל אחד מצלם וידאו. רגע, תעשה לי רגע תמונה שהוא יראה הכלב הזה. שירים האלה, צוחקת עליי. לא הבנתי, אני לא הקשבתי למילה שאמרת. אני מודה. מחוברים, ראית מחוברים? לא ראיתי מחוברים, אבל... מה זה? זה ממש מוכר לי, לא ראיתי אבל אני שמעתי. שהם מתעדים את עצמם, כאילו את החיים שלהם, ואז זה ערוך. מי מעניין את החיים שלנו? זה מעניין. אתה עורך את זה? היא. אני? הנה, את עוד רצית סרט. יואו, זה הסרט. רציתי, אבל לא רציתי לערוך. אבל הנה לא הסרט משנה, אני שלך. אערוך, אני אוהב לערוך. תראי איך דברים קורים.
כמו שאתם רואים, קיבלתי עוד מכתב דחייה. כבר היה ממש קשה. ובאמת שבשנייה שקיבלתי את זה, כאילו, עבר לי בראש הפעם, כאילו, אני לא בוכה, אני נלחמת, אני לא יודעת, אני אתקשר, אני אעשה, אני לא יודעת מה. והפעם גם אני אשאל מה הכשיל אותי, אפילו הלכתי ככה בעצבים, כתבתי את השאלות שלדעתי הכשילו אותי. שאלות טיפשיות שלא אומרות שום דבר על הבן אדם שאתה. התקשרתי אליו הפעם, אמרתי הפעם אני רוצה לדעת תשובות, הפעם אני רוצה לדעת מעבר לשאלות הסתמיות האלה, מה הכשיל אותי, כאילו חשבתי שהפעם השאלות יש להם הרבה פחות מקום, כי נתנו לי לערוך את זה משהו ואמרתי כאילו אין עליי בעריכה, תקבל או לא תקבל אותי על סמך היכולות שלי, אחרת על סמך מה מקבלים לעבודה, אני לא מבינה, כמה רציתי להיות שם, אני לא מבינה את זה. על כמה אני יודעת על החברה, מה? כאילו, מה זה משנה? איך זה קשור ליכולות שלי? איך זה קשור למה שאני יכולה לעשות? איך? כאילו, על כמה שאני יכולה לתת? לא. מה את יודעת על החברה שלנו? לא התקבלת. מה זה השטויות האלה? הפעם אמרתי, לא משנה מה, אני מתקשרת אליו, אני שואלת אותו מה הכשיל אותי, ומה אני יכולה לעשות כדי לשפר את זה, כדי לתקן את זה, כי אני לא מתכוונת לוותר. אז הוא לא ענה לי. התקשרתי אליו לפני כן כדי כאילו לשאול מתי מגיעות התשובות. אז עכשיו הוא יודע מי אני ומה אני ולמה שהוא יענה לי בכלל. אבל שאני כבר לא יודעת מה מצופה ממני בעולם הזה. כבר מתחילה לפקפק אם אני טובה מספיק, אם אני לא טובה מספיק. הצמח נותן את כל הכוח שלו בהתחלה. דווקא אז הוא הכי חלש, דווקא אז כולם דורכים עליו, דווקא אז הוא צריך להתגבר על הכל ולמצוא את הדרך שלו כן לגדול, בין אם זה לא לגדול ישר, אלא לגדול עקום. ככה זה התהליך, זה הדרך. אתה לא יכול להפוך להיות עץ לפני שראית מה יש לחיים להציע.